זכיתי בתחרות של פזם, ואני מאתגר את אלון, תומאס, גל, מור וחברה שלי רותי. נראה אתכם באים וסוגרים איתי שבת. כשבן אדם לא רוצה לעשות את הסיכוי שהוא נפל בו, אז יש לו 10 פול. וטסנו להונגריה, במטוס עשיתי לו פול, השדרה הראשית, בכל מקום אפשרי שבו מלא אנשים, עשיתי לו פול. נראה אותך אוכלת את זה. אבל את כל הזאת, יאללה, דקה.